שלום, אני שלומי אשר, צייר שמאוהב, אבל מאוהב בישראליות ובעיר תל אביב. ואני מציג בתערוכות גם בארץ וגם בחו"ל. האמנות שלי משקפת את המוטו שלי בחיים, שזה להתחבר לטוב וליפה. אני חי בעיר תל אביב, ותל אביב שופעת בפינות חמד, בשווקים צבעוניים, בבניינים מאוד יפים, ואני קודם כל מאוהב באור הישראלי. ברוב הציורים שלי הצבע הדומיננטי זה צבע חם, צבע צהוב, אוקר, שהוא בעיניי מסמל את האור הישראלי החם, זה מה שיש לנו פה. אני לוקח מקומות שבאמת קסומים במציאות, אבל טעוני שיפור מבחינתי, ועם הטאץ' שלי של הצבעוניות החמה והבלטה של הדברים היפים, אם זה בבניינים או כל מיני דברים אחרים, אני פשוט מקנה לזה איזשהו מראה איך שהייתי רוצה לראות את זה. יותר חם, יותר מטופח, יותר נעים. והמסרים שלי בציור הם בעצם גם לחזק את תחושת הישראליות ופשוט להעצים את הטוב והיפה בחיים שלנו. למדתי להגדיר את האומנות שלי דווקא דרך תגובות של אנשים, כמו אומנית אחת בעקבות הציור של כיכר מגן דוד, החזרת אותי למחוז ילדותי. בציורים שלי יש המון חום, פשטות, משהו שמאפיין באמת את ארץ ישראל הישנה והטובה, הדברים שלא קיימים היום, ואז הבנתי בעצם שהציורים שלי יש להם טעם של פעם וגעגוע לישן והטוב. דרכי האומנותית התחילה בגיל 22, ודווקא בתחום המחול התחלתי לרקוד באופן מקצועי, רקדתי בלהקת ענבל, וגם פלמנקו בארץ ובספרד. העיסוק במחול ובתנועה תרם לרגישות שלי לשפת הגוף, דבר שבעצם עוזר לי לצייר את הדמויות בציורים שלי. ולפעמים בכלל אני מתייחס לקנבס ולדף ריק, כמו במה, שאני בעצם הכוריאוגרף שאני פשוט מניע את הדמויות באיזושהי הרמוניה על הבמה, ככה אני מרגיש. בהמשך דרכי התחלתי להתעסק בוויטראז', למדתי בסטודיו אלוויק בתל אביב, ופיתחתי אהבה מיוחדת לזכוכיות שהייתי מלקט בשפת הים. השתמשתי בזכוכיות האלה ליצירת גופי תאורה. הדחף שלי לצייר בכלל התעורר בעקבות קורס שמאות וערכת אומנות שעברתי. במהלך הקורס נחשפתי לראשונה לעומק ליוצרים ישראלים בראשית בצלאל, נחום גוטמן וציונה טאג'ר, שאני מאוד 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 אוהב. הבנתי מאוד מהר שאני שייך יותר ליצירה ולא לעסקנות. זה העיר אצלי משהו מילדות שאני ציירתי כבר ולא נגעתי במשך כל השנים. והיום אני מצייר בעיקר את תל אביב, העיר שבה אני גר. הצגתי בתערוכה נאיבית הראשונה בארץ בגלריה ג'ינה. הצגתי בפסטיבל הבינלאומי לאומנות נאיבית בקטוביץ', גם בגלריה דבורה גוטמן בברלין. וציורים שלי נמכרו לאספנים איטלקים ונמצאים באיטליה, בשוויץ וגם ברלין, וכמובן גם מוכר בארץ. אני שמעון, לקוח נאמן של שלומי, שרכשתי ממנו מספר יצירות. הן מדברות עליי, הן מזכירות לי את הילדות, את הצבעוניות, את התום. אני אוהב את שלומי, אני אוהב את היצירות, והם פשוט עשו לי את זה.
פשוט להעצים את הטוב והיפה בחיים שלנו, ויש הרבה. לכל מי שמעוניין לעקוב אחרי הפעילות האמנותית שלי לגבי תערוכות, או רכישת עבודות מקור או הדפסים, ניתן ליצור איתי קשר, שלומי אשר, והפרטים למטה.